שיקר. כולם שיקרו, ניסו לתרץ תירוצים, ולהסביר לך ככה וככה וככה, אבל הוא לא שיקר, אמר לך את האמת, תקשיב, אין לזה תשובה. אמר, לפחות לא שיקר, זה דבר גדול. כשמוצאים אחד שלא משקר, זה דבר מאוד גדול, כי כולם מקמבנים אותך, הוא לא שיקר. וזה הוא קנה אותי, ואז קודם כל החזקתי ממנו. אבל, אמרתי, אוקיי, הוא אמר שצריך להאמין, אני לא מאמין, למה שאני אמין? אבל לפחות לא שיקר, אמרתי, זה איש אמת. אז וכולי וכולי חייתי את החיים שלי כרגיל, כמו כולם, ותמיד התבוננתי על השכל שלו, כי אמרתי, בן אדם חכם, יש לו שכל, בוא נראה מה הוא אומר. ובסוף התהליך, הבנתי את מה שהוא התכוון אז. מה שבעצם רבי נחמן אמר אז, אמר, תקשיב, אין לזה תשובה ולא תוכל למצוא תשובה וכולי וכולי, אבל הוא התכוון להגיד, אין לזה תשובה בשכל שאתה מנסה למצוא תשובה. אבל מצד האמת זה ככה ואין אפילו שאלה. רבי נחמן אמר, מה זה שכר העולם הבא? מה יש בעולם הבא? מה השכר? רבי נחמן אמר, שתבין שהיש והאין הם אחד. זה השכר, זה קיבול השכר. שתבין שהיש והאין הם אחד, זה השכר, זה חוויית האלוהים. למה האלוהים? כי אלוהים פירושו לפני הבריאה. ולפני הבריאה היש והאין היו אחד. להבין שהיש והאין הם אחד, זה נקרא חוויית האלוהים. עכשיו, מה זה נקרא לחזור בתשובה מה שדיברנו קודם? יותר טוב שהוא לא פה. עכשיו, מה זה חוויית? לא משנה, גם אם הוא היה פה, הרי יכולתי להגיד הפוך. גם אם הוא היה פה, הייתי מתאים את זה שהוא יבין את זה. לא משנה. אני יכול להגיד דברים שגם מי שחושב הפוך הסכים איתי. מה זה נקרא לחזור בתשובה? רבי נחמן אומר שאתה משיב את הדבר למקום שממנו הוא נלקח. אתה משיב את הדברים. כאשר נגיד אתה יש לך רצון לאכול או להיות בריא, או שלא יחב לך הראש, ואתה משיב אותו להתחלה שלו, זאת אומרת שאתה מבין שזה בכלל ביטוי של מקום שאין שם רצון, שאין שם טוב, וזה נקרא לחזור בתשובה. כשאתה אומר אני, ואתה מבין שזה ביטוי של משהו אחר, זה נקרא שאתה חוזר בתשובה, זה הכוונה. ואז בעצם יש לך הוויה, ואתה חי וכו' וכו'. זה בעצם הרעיון של הלוגיקה, שכל, ההפכים וכו' וכו'. זה נאמר במפורש בשיחות עם אלוהים. אתה יש רק שתי אפשרויות. כמו שאתה מצטט את ברסלב כל הזמן, אני פשוט מצטט את אותו דבר, רק שמו אחר. תראה, יש רק שתי אפשרויות. הוא אומר שבכדי להבין את אלוהים, עליך לצאת מדעתך. כלומר, מהדעת שהוא... הדפוס הבסיסי של השכל, תראה, בוא אני אפשט לך את זה, יש רק שתי אפשרויות. או שהוא חשב כמוני והוא צדק, או שהוא לא חשב כמוני והוא טעה. עכשיו, אתה יכול להיות שאתה מבין אותו כמוני, יכול להיות שלא, למרות שאני לא בטוח שאתה מבין אותי עד הסוף. לא, אני מבין אותך טוב מאוד. כמוני, אתה יכול להחליף אותי? ואני אשאל אותך את השאלות? תדגים. תסביר לי מה הסיבה הראשונה של כל הסיבות. מה אתה מתכוון הסיבה הראשונה? למה המציאות היא כרגע כפי מה שהיא? הוויה מסוימת. למה ההוויה הזאת ככה? מסתבר שם. היא בחרה. למה היא בחרה? לא, לא, למה ככה? לא, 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 לא. אבל את מפריעה, שאלה אותי. היא לא מפריעה, היא עוזרת לי לשאול אותך שאלות. אין בעיה, שתפריע את השאלה. אתה תלחץ. אני בכלל לא נלחץ, אבל תראה. בוא נתקדם, בוא נתקדם. אם אתה רוצה לתת לי הזדמנות. ברור, ברור. אני לא מוכן, זאת אומרת, לא עשיתי איזושהי הכנה, אבל אני בהחלט... לא צריך הכנה, אם אתה איזה אצלך בראש, זה אצלך בראש, לא צריך הכנה. גם באמצע השינה, תאיר אותי, אני אסביר אותו דבר. אז אני מנסה להבין למה כרגע יש פה מצלמה. למה? אתה בחרת בזה, ושזה ישרת אותך. ולמה בחרתי את זה? זה אחד הכלים שיכולים לעלות את החומר לתוך האתר. ולמה אבל אני רוצה את זה? למה? מה מניע את הרצון שלי? אתה רוצה לתרום. ולמה אני רוצה לתרום? אתה רוצה להרחיב... למה אני רוצה להרחיב? כי אתה רוצה לצפצל. אתה חווה את עצמך בתור אחד שנותן. ולמה אני חווה את עצמי ככה? למה? זאת הבחירה שלך. למה? באותה מידה אתה יכול לבחור גם דברים אחרים. זה בדיוק השאלה שלי. מאחר שאני יכול לבחור גם דברים אחרים, למה אני בוחר את זה? זאת בדיוק השאלה. למה זה הרצון שלי? אה? לא, לא, זה לא יעזור, גם אם הוא יענה את זה, זה לא יעזור, אני אקסח אותו עד הסוף. לא, אתה יכול... זה לא פרסונלי, זה עניין של הבנה, זה עניין של הבנה. אבל... אה? כן, למה? אני מנסה... יש דבר אחד בעולם שאתה מבין למה הוא קורה? יש הרבה דברים שאני מבין... מה לדוגמה? מה לדוגמה? למה באתי לפה? למה באת לפה? כדי ללמוד ממך דברים שאני לא יודע. למה? למה אתה רוצה ללמוד? כי אני
כי אני רוצה להתפתח. למה? כי המקום שאני נמצא בו, אני מרגיש שחסרים לי דברים. למה אתה מרגיש שחסרים לך דברים? זה התחושה. למה זה התחושה? אני מוכן לרצון שלי. למה זה הרצון שלך? העצמי הגבוה שלי, אני משתמש אולי במילים אחרות פשוט ככה אני רגיל, האלוהים שאתה קורא, מכוון אותי. כן, למה הוא מכוון אותך לזה? באמצעותי הוא חווה את עצמו. למה הוא רוצה לחוות את עצמו? מפני שהוא רוצה. למה הוא רוצה את זה? הוא רוצה לחוות את מה שהוא יודע. למה הוא רוצה לחוות את זה? למה הוא רוצה לחוות מה? מה שהוא רוצה, לא משנה. הוא כרגע מחליט שאתה תהיה פה? כן. למה הוא כרגע מחליט שתהיה פה? כי הוא חושב ש... למה הוא חושב את זה? כי, למה הוא זה? זה הגענו לשורש הראשוני, הוא רוצה לחוות את עצמו. אבל למה? מפני שהוא ידע דברים מסוימים, והידיעה לא הספיקה לו. למה לא הספיקה לו? מפני שלדעת דבר ולחוות אותו, זה לא אותו דבר. למה? זה לא אותו. מי החליט? הוא אלוהים, נכון? אז הוא יכול להחליט שלו, למה הוא החליט את זה ולא אחרת? זה לא עניין של החלטה. זה עניין של המהות הבסיסית שהייתה כשהוא היה לבד. הוא היה בידיעה בלבד. הידיעה הזאת היא פשוטה, פשוט שעלמה אותו. אבל זה לא נכון. מאיפה אתה יודע? אני אסביר לך. בבקשה. אז קודם כל בשביל הפרוטוקול, אתם יכולים לשבת פה, בשביל הפרוטוקול יש הרצאה באתר שנקראת השיעמום של אלוהים. אנשים אומרים שהוא ברא את העולם כי שיעמם לו, והסברתי למה זה לא נכון, ועכשיו אני אסביר למה זה לא נכון. כדי שישעמם לו... אבל עכשיו אתה עושה סטייה... לא, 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 לא. אנחנו התחלנו להגיע לשרשרת של שאלות. נכון, אנחנו ממשיכים בה. רגע, והפסקנו בנקודה הזאת שאני אמרתי שהוא ידע דבר מה, הידיעה הזאת לא סיפקה אותו, והוא רצה לחוות את עצמו, לא ברמת... קודם כל אנחנו מסכים. לא ברמת ידיעה ותפיסה, אלא ברמת חוויה. למה זה הרצה? ולכן... בבקשה? אתה מסכים איתי אבל שאנחנו מדברים על משהו שקורה עכשיו, לא על משהו שקרה. אבל כרגע הוא רוצה. אנחנו עשינו כאם רוורס בשרשרת הדברים. כרגע הוא רוצה. והגענו לנקודת המוצא. עכשיו, הוא התפשט, כי באמצעותי הוא חווה דבר מה, באמצעותו הוא חווה דבר מה, באמצעותה דבר מה, באמצעות החומר הוא חווה דבר מה, בצורה הזאת הוא הגדיל את מרחב החוויות שלו. למה הוא רצה להרחיב את מרחב החוויות שלו? כי רק בעזרת כי שיאמם השוני... לו. למה שיאמם לו? כי היה אחדות בלי מה היה לו רב באחדות? הניגוד של דבר מה, כן. אי אפשר להבין את מהותו של אותו דבר. למה? מי חוקק את החוק הזה? זו תפיסה, זה... מי החליט שכדי להכיר את הדבר צריך את הניגודיות שלו? מי החליט את זה? הוא החליט, למה הוא החליט את זה? הרי הוא אלוהים, הוא יכל להחליט, הוא כאלוהים יכל להחליט, שלא יהיה לו משעמם, הוא יכל להחליט, אני אמלא את כל החוויות שלי. אז הוא היה עושה בריאה אחרת שדבר... לא, הוא יכל גם לא לברוא בכלל. אבל הכל היה נשאר סטטי. שישאר סטטי, מה מפריע? אז זה לא סיפק אותו. למה לא סיפק אותו? זה מה שאני אמרתי, הידיעה שלו לא הספיקה. בוא נתקח, אתה תשאל אותו למה. לא, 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 קודם, לא, לא, לא. כדי שהוא יבין אותי... לא, הוא חייב לעבוד אחרי זה. כדי שהוא יבין אותי... הידיעה שלו את עצמו, אני גם לא הספקתי לדעת, אני לתוכי, מאין נבעה הידיעה שלו את עצמו, אבל בוא נגיד שאת זה אני... שזה מה שאני שואל. מה אתה לא יודע? יש משהו שאתה לא יודע? אני לא יודע. אז אותו אני שואל. אוקיי. אז זה אני מה שאני לא יודע. איך הוא ידע... אז אתה לא יכול להחליף אותי. אני לא אמרתי ש... מה? אני התכוונתי שאני יכול להחליף אותך? אולי בבית מסוים, כן. וכל אחד יכול להחליף אותי בבית מסוים. אבל אם אתה כאן... בוא אני אגיד לך גם כן את התשובה יותר רחבה. אתה יודע... אני מאוד אשמח שהוא יחליף אותי. אתה יודע מה? מאוד אשמח. גם אתה לא עונה לשם. חכי. את שאלת אותי? אליעד. את שאלת אותי? אליעד. כן. אליעד. זה שאלה. קודם כל, אתה שואל אותי אם אני רוצה להחליף אותך. לא עובד שאתה רוצה, שאלה אם זה אפשרי. אני ממש שאמרתי לגבי ספר שיחות עם אלוהים, בסופו של דבר יש הבנת מציאות X. רגע, אבל בואו, אנחנו כל הזמן עושים איזשהו דבר מה, וזה אני... אז בואו נמשיך איתך, כן. הסטיות. ואז לא חוזרים מנקודת היציאה, ודברים מתפספסים. אז בואו ברשותך. אתה אמרת שאתה כן יודע... למה הוא ידע, ואני אומר שאני לא יודע למה הוא ידע. אז בוא תסביר למה הוא ידע. אז קודם כל אני... כי אם היית ממשיך עכשיו לדבר אחר, את הדבר הזה הם מפספסים. אנחנו לא... בסדר, אנחנו נמשיך. אוקיי, אז תסביר איך אתה יודע... אני אתן לך את התשובה, מה אכפת לך? אוקיי. לא, לא, לא איך שאתה יודע, על זה אני מבטא. איך הוא ידע? אז אני אסביר את העניין. אוקיי, זה בעצם...
אז זה עובד ככה. קודם כל, למה שאלתי אותו את השאלות? כדי שהוא יבין את התשובה, כדי שהוא יחווה אותה, הוא חייב לשאול אותה.